השביתה פרצה כמו אש ליד המחסנים. לא יכולתי לנחש לאן העניינים. אז המפעל פשוט נמעל, אני בפנים עם כל הסקנדל. או ההנהלה בממשלה, בטלוויזיה, אף אחד לא נבהל. או, אף אחד לא נבהל. האישה חולה, הילדים נוזלים, והכסף והמצרכים אוזלים. יש חגורה של משטרה, ואף אחד, אף אחד מכאן לא יוצא. אני פועל שלא שואל, אבל אני כן החוצה רוצה, אני החוצה רוצה, רוצה לדעת מה מי את בכלל, רוצה לגעת בלילה בתוך תוכך, בתוך תוכך, בתוך תוכך. כבר אחרי חצות, אחרי חצות, ואין עוד מגעים. רגעים כמו מזמרים, לאט לאט הם נתקעים. יש צעקות ויש מכות בתור לטלפון הדפוס. כן, אני מקלק, אני ארוץ. רוצה לדעת מה מי את בכלל, רוצה לגעת מחסן חמש. מצאתי עוד חבר והתחלנו למשש לאט את הגדר. מצא חבר, מצא פרצה, והפרצה נותנו פצעה. אז התחלנו כבר לרוץ בחוץ, משטרה, כן, אותנו מצא, אותנו עצרה, אותנו חקרה.